גם בביתר ירושלים מברכים היום. לא הלכת מה אחת, אלא על שני זרים חדשים. אחר הצהריים הקבוצה החתימה את לנדרי מולמו, מגן שמאלי בן 26, בלגיה, משחק בנבחרת קונגו. בשעות הערב אלי טביב החתים זר נוסף, אוסה גואבדיה, קשר ניגרי שמגיע מהליגה במקדוניה, עונה לכינוי המזמין אייס קרים. דור מלול וחן עזריאל נמצאים גם הם במגעים עם ביתר.